כל שידעתי לא מצאתי, כל שמלטף את מילותיי. לפסוע אל האור, לעוף כמו ציפור, ולטייל לי בין אלפי צלילים, ללמוד ממה שטוב, לדעת לאהוב ומבין. וזה הרגע הנה בשעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. For a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde single girl in a fantasy world. Wake me up, make it time, I'm your darling. You're my doll, rock and roll. Feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there. Hanky panky. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. אבא, את מי אני מברך? אדר חביב! בטח, ידעתי. מזל טוב לאדר שחוגגת בת מצווה, גיל 12. שתזכה לבריאות, אושר, כושר וכל מה שביניהם. שיהיה לך המון חברות, שתזכי לכל מה שתרצי בחיים. לאדר מתוקה, שיהיה לך בר מצווה מושלמת עם שמחה. אני מאחלת לך בריאות, אושר, הצלחה בחיים, כושר, שתמשיך להיות חייכנית ומהממת ונסיכה כמו שאת. אני מאחלת לך הרבה אושר. אדר, אני מאחלת לך מזל טוב. שיהיה לך הרבה רעות, שבריאות תקשבי יפה, הכי יפה בעולם, שתרגדי בטן, שכולם יראו אותך רוקדת, ותרגדי יפה מאוד שאת רוקדת, ושיהיה לך מזל טוב, הרבה רעות ושמחה אמיתית. ביי! מזל טוב אדר, עד 120 שנה, הרבה אושר והצלחה. אוהבות, איילה, טליה. טוב עד 120 שנה. תמשיכי להיות כמו שאת. ילדה מקסימה, מדהימה, מצחיקה, חייכנית. הרבה אושר, באושר, בריאות, הצלחה, שמחת חיים.
אוהבים אותך מלא, משפחת אורן מבית אדר, מזל טוב! עד 120, שתזכי להכל, טלי. אושר, ויושר. אנחנו ממש מתגעגעות. ואוהבתות עלייך, אין עלייך. לכולם, לאמא, לארין. מזל טוב. להדר המקסימה, מזל טוב לבת מצווש. את בטח עכשיו חוגגת עם כל החברות והחברים והמשפחה המקסימה שלך, אז גם אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. תהני, תשמחי ואל תפסיקי לחייך אף פעם. מזל טוב. הדר, מתוקה, מזל טוב לבת המצווה עד 120, תמשיכי להיות מקסימה, יפה ומתוקה כמו שאת. אהלן הדר, זאת לבנה, כמו שאת רואה, אני רוצה לאחל לך לראות הבת מצווה שלך, שיהיה לך המון אושר בחיים, המון מזל, המון הצלחה, המון שמחה, תהיי תלמידה חרוצה, תביא ציונים טובים, וקדימה חברים, צאו לחגוג לה, אוהבת אתכם, לבנה. הדר המתוקה, שמעתי שיש לך בת מצווה, אז אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי מאושרת ותחייכי ותהיי מוקפת בהמון המון חברים שאוהבים אותך. מלא מלא נשיקות. הדר, חיים שלי, מלא מזל טוב לבת מצווה, אנחנו אוהבות אותך, את נסיכה. הדר היא חיים שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב. בעזרת השם, שיהיה לך גם שנה מוצלחת, הצלחה, אושר ואושר, הצלחה בלימודים, והכי חשוב לקחת את החיים בקלילות. תראי את מעיין איך לוקחת בקלילות את החיים, אני קצת פחות, אבל גם אני עובדת על זה. שיהיה לך הרבה מזל טוב, תהני בבת מצווה, תעשי חיים, תקראי את העולם ו... חיים שלי. חיים שלי! תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, ואז